שלום חברים, אני סווטה מסווטה טרו סופ. מה שלומכם? היום אני אעשה סבון בטכניקת פייפ דיוויידר ספירל, שזה אומר שמוזגים את הסבון לתוך הצינורות. קודם כל, איך יודעים מה המשקל של סבון שנכנס לתוך התבנית? קיבלתי תבנית חדשה, אני פשוט מכניסה בפנים מים, וככה אני יודעת לפי המשקל כמה סבון ייכנס. עכשיו אני מודדת את הסבון ומתכננת את הגודל של חתיכות הסבון שאני אחתוך אותו אחר כך. 3 לרוחב, 3 לאורך. אני רושמת את כל הנתונים האלה במחברת בשביל להשתמש בנתונים האלה לפעמים הבאות. אני מתכננת לעשות 2 סבונים לגובה בעובי של 1.8 אינץ'. עכשיו אני בודקת כמה משקל של סבון שנכנס בתוך גליל נייר אחד. אני שמה בפנים שקית ופשוט שוקלת את המים שנכנסים בפנים לגובה של סבון שאני מעוניינת. יצא לי 110 גרם. אוקיי, עכשיו אני מכניסה את התבנית לתוך קרטון, כי סיליקון הוא רך, וסביר להניח שהצורה של התבנית תשתנה עם משקל הסבון. יש לי מין קרטונים כאלה, מאיזושהי אריזה. אני שם אותם בצדדים של התבנית, בשביל לוודא שהצורה של הסבון תשמר כמו שאני רוצה, והתבנית לא תתנפח. אני מסמנת את הסבונים, את המקומות איפה לרוחב ולגובה אני אחתוך את הסבון, בשביל למקם אחר כך את גלילי נייר. בהתחלה חשבתי על 5, ואז החלטתי שיהיו לי 4 בסבון. חימת קקאו, משטח מסתובב מאיקאה, שיהיה לי קל למלא אחר כך את התבנית. אני ממיסה את החימה, אני לוקחת את הגלילים, וכמו שבסרטונים, מדביקה את הגלילים לתוך התבנית עם חימת הקקאו. עכשיו אני מאחדת מים עם סודה עם שמנים. בשמנים יש לי חימר קאולין לבן ושיבול אלכוהולידית. אני מגיעה לאמולסיה. אם אתם לא זוכרים איך בודקים שהאמולסיה יציבה, יש לינק לסרטון בנושא. את הסבון שיהיה בגלילים, את המשקל 4 כפול 110, ומוסיפה שמנים מטריים של לבנדר וליים. אני מפרידה חלק קטן של הסבון, צובעת אותו עם חימר ירוק, כי אני רוצה שברגע שאני מערבבת ביניהם בעדינות, יהיה מין עלים כאלה בסבון הלבן, וזה חלק מהעיצוב. אני משתמשת בחימר סגול, ברזילאי, ליצור חלק מהסבון שיהיה בתוך הגלילים, וחימר ורוד. חימר ורוד שלי וסגול מ-Nature's Garden, חימרים מצוינים, צבעים טובים. עכשיו אני מוסיפה אבץ אוקסיד, כי אני רוצה שהסבון שלי יהיה ממש לבן. ואני שמה לב שהסבון מתחיל להזדרז, התריס מתחיל להתקדם. גם בגלל שאני עובדת עם אחוזי מים נמוכים, וגם בגלל ששמתי הרבה חימרים. אני מתחילה למזוג את הסבון הלבן, ואני שמה לב שהגלילים לא נדבקו. ואז יש לי פלן B, תוכנית B, אני ממלאה קודם את הגלילים, ואחר כך אני אמזוג את הסבון הלבן. ככה הגלילים יהיו כבדים, והסבון יהיה יותר קשה לו להזיז אותם. אני שמה סגול וורוד לסירוגין בתוך הגלילים. מאוד נוח עם הכלי לסובב את התבנית ולא להתאמץ. ממלאה אותם עד הסוף. קצת מנערת שיצאו בועות אוויר. וממלאה את הסבון הלבן עם נגיעות של ירוק. הסבון די קשה ונורא מבאס, הוא היה אמור להיות יותר נוזלי. טוב, ככה לומדים. אחרי שאני מוצאה את כל הסבון הלבן, אני מתחילה לעשות סביר סיבובי כזה בתוך הגלילים,
ושולפת החוצה את הגלילים. הסבון בתוך הגלילים מתקשה, ואני עוזרת עם השיפוד להוציא אותו. עושה מין תנועה סיבובית, ואז זה יוצא בקלות. אחרי שאני מוציאה את הגלילים, דופקת קצת את התבנית, שהכל יתאחד, ועם השיפוד נכנסת עמוק לתוך הסבון, ועושה מין סווירלים כאלה, מין פרחים אקראיים בתוך סבון. את הקרטונים לצד של תבנית, כי ראיתי שדי התנפחה בגלל משקל הסבון. מכסה את הסבון ומכניסה אותו לתנור שחומם מראש ל-75 מעלות. חשוב לציין שהתנור כבוי ברגע שאני מכניסה את הסבון, ואני נותנת לסבון להתקרר שם לבד. אחרי פחות מ-12 שעות הסבון כבר היה קר, והיה אפשר לחלוץ אותו בקלות מתבנית. תראו איזה קלות הוא יוצא, זה כיף בתבניות סיליקון, ממש קל לטפל בסבון. אני מורידה את הפינות עם קלפן של קליפות של ירקות כזה, ככה שיהיה לי יותר נוח אחר כך להסתדר איתו. ואני משתמשת בכלי כזה מיוחד, עם מין מיתר מתוח, לחלק את הבאץ' הגדול של הסבון לבאצ'ים קטנים יותר, לפי הגובה שאני צריכה, שתכננתי מראש. אני מקבלת 3 באצ'ים מבאץ' אחד. ודבר הבא שאני עושה, אני מחלקת את הסבון, ופה הטעות שלי, הייתי צריכה לחלק אותו ל3 חתיכות, ואני חילקתי רק ל2, כי כל כך התלהבתי מאיך שהסבון נראה ומהטכניקה עצמה, והנה עוד פעם אני עושה אותה טעות, במקום לחלק ל3, אני מחלקת רק ל2. בסופו של דבר אני אקבל חתיכות גדולות יותר של סבון, של 170 גרם במקום 120 כל חתיכה. בינתיים אני מחלקת את הבאצ'ים לקוביות קטנות יותר, ועכשיו אני שמה אותה מסדרת במולטיקאטר ובמכה אחת. תראו איזה יופי של סבונים התקבלו, ממש יפים, והפרחים האלה על רקע לבן הם נגיעות של ירוק, הסגול הוא סגול, הוורוד הוא ורוד, סבון מאוד מאוד יפה יצא, ואני מאוד שמחה שככה זה יצא. חוץ מטעות במספר הסבונים, כל השאר יצא מושלם. אני מנקה את פינות הסבון. הסבון מרגיש לי די קשה, ואני מחליטה להחתים אותו באופן מיידי. הנה החותמת שלי. אני בוחרת איזה צד להחתים. מצאתי צד הנכון. טאדאם! החתמה מושלמת. יצא ממש ממש יפה. תודה רבה על הצפייה. מקווה שנהניתם ולמדתם דברים. ניפגש בסרטון הבא. ביי בינתיים.